מכובדיי הצפריות והצפרים, החוקרים והמחנכים, כל באי יום העיון השנתי לצפרות. שלום לכולכם. המשורר אלי אליהו כתב שיר על יחסי האדם והציפור, ואלו מילותיו: שעות אתה ניצב על הענף שמול חלון ביתנו. מה למדת על חיינו? האם אתה מבדיל בין הזכר לנקבה? בין קולות האהבה לקולות האיבה? האם אתה צופה בנו אחרי שאתה נמוג בחשיכה? ואנו מלקטים את פירורי היום האחרונים בכלוב האור של הערב. האם אנחנו נדירים בעיניך? האם אתה שם ברגעים המעטים שאנחנו שוכחים? כי מאין באנו ולאן אנחנו הולכים? כך כתב. הציפורים הן נוכחות נפקדות בחיינו, מבידות עלינו מחוט החשמל או מהעץ כמו במחזה. הציפור היא אולי היחידה שמחברת בין שמיים וארץ. הצופה עלינו ועל העולם כולו מלמטה וגם מלמעלה. ישראל, כידוע לכם, היא גן עדן לצפרים. מאות מיליוני ציפורים חולפות מדי שנה בשמי הארץ, בזכות מיקומנו המיוחד, בין שלוש יבשות, ובזכות הים התיכון והים האדום, כך שיש לנו אחריות גדולה בכל מה שנוגע לעולם הציפורים. אני חייב לומר שאני זוכר באופן אישי את מורתי, בתו הבכורה של דוד בן גוריון, גאולה בן אליעזר, מלמדת אותנו על פוחלצים של ציפורים ומקנה לנו אהבה לעולם הצפרות. ומאז אני מסתכל באופן אישי ורואה ציפורים נפלאות, דועות ועפות ועומדות על עצים ועמודי חשמל ומה לא, וגם על עדן החלון, לא מעט. לכן אני מבקש להודות לכל מי שעוסק בענף הנפלא הזה. אני מבקש להודות לקרן הדוכיפה שמקדמת את שמירת הטבע ומחנכת לאהבתו באמצעות הצפרות בישראל ובמיוחד את צבא ההגנה לטבע מיזם המפקדים והחיילים בצה"ל שלוקחים אחריות על הסביבה. אני מברך את האלוף במילואים דורון אלמוג היושב ראש היוצא של הקרן ומאחל לו, לידידי היקר, הצלחה כיו"ר הסוכנות היהודית ואני מאחל הצלחה גדולה ליו"ר הנכנס ידידי, תת-אלוף במילואים, דוקטור עלה אבו רוקון, עד לא מזמן המזכיר הצבאי שלי כנשיא מדינת ישראל. אני מכיר את עלה ויודע כי בכישרונו הרב הוא ינווט ויקדם את הקרן לגבהים חדשים. אני מבקש לשלוח חיבוק למשפחות הנופלים, חובבי הצפרות, שמונצחים בכנס באמצעות מלגות ופרסים על שמם. ציפורים אינן יודעות גבולות. הן חוצות מחסומים ויכולות לחבר בין עמים ומדינות. וכפי שאתם אולי מכירים, למשל, אנחנו עוסקים בפרויקט התנשמות, שחוצה את כל הגבולות של המזרח התיכון ומביא אותנו יחדיו, את העמים הדרים כאן באזור, להתבונן על הציפורים ואולי קצת ללמוד מהם. תודה גדולה לאחד מהדלקי המדינה, לפרופסור יוסי לשם, הרוח החיה מאחורי פרויקטים רבים. ביניהם פרויקט התנשמות, לפרופסור אריאל פורת, נשיא אוניברסיטת תל אביב, ולפרופסור יוסי בן ארצי, יושב ראש החברה להגנת הטבע, ולרחלי ולמשה ינאי על תרומתם המאפשרת לכל הטוב הזה לצאת לפועל. אז עופו גוזלים, ציפורים, וכולכם עלו והצליחו.